שמעתי את בחר אומר שהיומן קריאה הוא רק חצי מהציון הסופי. זאת אומרת שאם את רוצה לקבל בתעודה 100, את צריכה לקבל בעבודה 200. מה פתאום? קורל, אם את רוצה לקבל 100 בתעודה, את צריכה לקבל 50. קל. טוב, תקשיבי, שמעתי אותו אומר שאנחנו הולכים לבדוק אחד לשני את העבודות ולתת את הציונים בעצמנו. אנחנו הולכים לבדוק אחד לשני את העבודות? מגניב!